טוב, שלום לכולם. יש לנו שוב פעם פוסט קניות קצת. הגיעה אליי חבילה מטאקל דירקט. כמה דברים קטנים, נעבור עליהם בזריזות. דבר ראשון, הרבה חבר'ה שאלו אותי, שרואים אותי בתמונות עם כיסוי לפנים, מה זה הדבר הזה ולמה אני נראה כמו אז זה מה ש... יש לי פה שתי כאלה, זה פשוט בנדנות, משתמשים בהם בכל מיני צורות. השמש שלנו לא נהיית יותר קלה עם השנים, צריך לשמור על הפנים, למרוח כל פעם במכשיר, בקרמים ודברים כאלה כבר לא כל כך עוזר. היום יש הרבה בופים מכסים את הפנים, כל מיני צבעים, כל מיני דגמים, לדעתי זה דווקא קצת מגניב. הכי חשוב לבדוק שהם, הנה שימו לב, זה של חברת פלג'יק, שיש לזה את הרייטינג לסן פרוטקשן, ווינד פרוטקשן, וגם שיהיה נעים ואפשר היה לנשום דרכו. הבאתי לי שניים חדשים, הישן שלי של חברת סימס כבר התחיל להתבלות. אז בקשר למנדנות, עכשיו קצת דמויים. נתחיל עם חברה אמריקאית, לא יודע כמה מכם מכירים, כבר היו כמה חבר'ה ברשת שהתלהבו מהדברים שלהם. חברת לייף טארגט, חברה אמריקאית, מתמחה בדמויים שממש כאילו יש השקעה בצביעה, לעשות אותם כמה שיותר אמיתיים למקור. לקחתי פה, נפתח אותם כבר, שתי, שימו לב לרמה של הצביעה, לאותנטיות, לדג, קסקסים, זימים. יש לנו פה חיקוי של בורי, דמויים הריאליסטיים ביותר שאני ראיתי. חברת לייף טארגט, שוב פעם חברה אמריקאית. אני כבר קניתי את הדמויים שלהם שנקרא בייטבול, כמו שאתם רואים עכשיו, שדמויים שקופים שבתוכו כמה דגיגונים קטנים. מאוד מאוד התלהבתי, תפסתי, עובדים יפה, עפים יפה. החלטתי לנסות כמה דברים חדשים. נתחיל, דבר ראשון, זה נקרא וייקבייט. וייקבייט זה דמוי, לא יודע כמה אתם מכירים, נפתח אותו. זה דמוי, שימו לב לכפית, היא ממש כלפי מטה. זה דמוי שכמעט לא צולל בכלל. הוא נע מתחת לפני המים, ממש בכמה, בהתאם לגלגול, ממש על פני המים. זה יכול להיות מאוד אפקטיבי לנו בימים שקצת עייפנו מ-Walk the Dog ופופרים ללברקים. זה קצת עבודה יותר כלילה. אומנם דמוי ג'וינטד, אני אף פעם לא אהבתי אותם כל כך. אני מקווה שאם הוא יעוף טוב, לי זה יכול להיות כלי מאוד מאוד רציני בדקה לברקים. שימו לב, ממש ממש חיקוי של בורי, גם בים נמוך, אם דג יתקרב הוא לפי דעתי יתבלבל. אני התבלבלתי. אני רוצה להראות לכם שנייה אחת. איך הדמוי הזה זז, יש להם פה ממש, מי שמעניין אותו, יש להם אתר מאוד מאוד יפה, מאוד איכותי, סולט ווטר, פריש ווטר. כל נגיש, כל הסוגים, כל הצורות, גם עם סרטונים ביוטיוב.
ממש תנועה וצורה, אתם רואים, ממש מתחת לפני המים, שתבלבל כל טורף שיתקרב אליו, גם בים די שקוף. מי שמעוניין, יש באתר הזה שוב פעם מלא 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 מידע על כל דבר. הדמוי הזה, שימו לב, זה לא דמויים זולים כל כך, 3.5 אינץ', wake bait, floating, natural mat, למי שמתעניין. יורד מ-0 ל-12 אינצ'ים, ממש ממש 5 מיניות עוז. בואו נעבור לשתי הדברים האחרים מהר. קרנק בייטים, קרנק בייטים, ציקדות, למי שמכיר בצורה המתכתית שלהם, יש אותם גם בצורה פלסטיק. ליפלס קרנק בייט, הדמוי ברמת העיקרון עובד על רעש, הרבה ויברציות במים. מי שמכיר את הציקדות יודע איך הם נעים במים. אני החלטתי לנסות את הדמויים האלה ללברקים בים סוער, משהו שימשוך אותם. הם בקושי רואים, עובדים הרבה על אינסטינקט ורעש ותנועה, ותאמינו לי, אין דמוי שינה יותר טוב מהדמויים האלה. ממש יוצר הרבה ויברציות במים. בדרך כלל הם שוחים ככה, עם הראש כלפי מטה. שימו לב שהם רעשנים מאוד חזקים, עושים טובות מאוד, תפסות אותי. ושוב פעם, בחברה הזאת, שימו לב לצביעי הקסקסים, ירידה ממש לפרטים הכי קטנים. זה דמוי שתיים ושבע שמיניות אינץ', חצי עוז, זה בערך 14 גרם, גולדן שיינר הם קוראים לזה, נראה לי ממש גם איזה חיקוי, צבע יפה מאוד של ביזרי, מעניין. הדבר השני, גם ליפלס קרנק בייט, נטורל גרין, 2.5 אינץ', טילפיה, זה משהו שיש להם שם באגמים שלהם. צבע שמאוד מצא חן בעיניי. שוב פעם, שימו לב לצביעה, קסקסים. הרבה רעש יעשה במים, ואני יודע שהם נזרקים טוב הסוגים האלה. לפי דעתי זה יעבוד, אני הולך לעשות את זה השנה. רק לשם המחשה קטנה, ניכנס עוד פעם לאתר שלהם. עכשיו זריז, רק אני אראה לכם את התנועה של מה שדיברנו, זה הדמוי. הליפלס קרנק בייט, גולדן שיינר. שימו לב התנעה. מראש כלפי מטה. ממש את הדמויים האלה אפשר לשמוע מתקרבים בים נמוך. שוב פעם, לומץ גם ככה להיכנס לאתר שלהם. לראות איזה יופי יש להם שם, אתר ממש יפה. אפשר לתת לו ממש צמוד לקרקעית, שיקפוץ מעל האבנים. נקווה שזה יעבוד, נמשיך הלאה לדמויים הבאים. נעבור מפה לשתי דמויים של דואו חדשים שקניתי. הראשון רף טרייל או מסה 188F, סטיק בייט,
אחד מהעילאיתים בארץ, נקנה בהזמנה מיוחדת מאלמנרה באקו, שלחתי שם חבר שיקנה לי. שוב פעם, אחד מהדמויים הכי נדרשים היום, הולכים חזק מאוד על אינטיאסי מהחוף. כנראה שהסטיק בייטים עושים לאנטיאסי מה שפופרים דברים אחרים לא עושים להם, למה מאז שהגיע הדמוי הזה והסוג בפרט, תפסו יפה מאוד עליהם האנטיאסים. יש לי את הגרסה יותר קצרה, זה ה-188F. קניתי את זה יותר במחשבה לפלמידות לבנות מהסירה, קצת שמתעייפים מהפופינג, אני אנסה קצת לאתגר אותם בסטיק בייטים. שוב פעם, 188F, הוא 68 גרם, מגיע בלי קרסים, משולשות בלי רינגים. הצבע הזה, אפשר למקד את זה, בליצ'ד ווייט, 69 גרם, 188 מילימטר. כמו שאתם רואים באתר של החברה, יש פה סרטון הסבר. לכם טיפת התנועה שלו, מאוד מאוד מעניין יחסית לפופר, יותר עדין, יותר שקט, כנראה זה מה שעושה לאנטיאסים. בואו נוציא אותו שתראו. דמוי מאוד מאוד איכותי, צביעה יפה מאוד. הקטן יותר אף מעולה, אז אני מאמין שזה יעוף לא פחות טוב. משאיר ידע לפרטים. לפי דעתי זה מאוד יעניין את הלבנות. שוב פעם נקנה באלמנרה באקו. וכדי להשלים, קניתי משם גם משולשות של גמגצו, 0.5, משולשות מאוד מאוד חדות, חזקות, וכמובן רינגים גם מאוד חזקים, במידה מאוד גבוהה, שום דבר לא יישאר אותם. זה הרף טרייל, נמשיך הלאה. טוב, נמשיך. דמוי דור הבא שהתחדשתי בו, לא התכוונתי לרכוש את זה, פשוט חבר טוב מאוד התבלבל בהזמנה שלו באי-ביי, וזה צבע שהוא ממש לא רצה, זכיתי מההפקר, מתנה ממנו. דואו פנסיל 85 מסדרת הריאליס שלהם, דמוי ווק דה דוג, או באתר שלהם. אנחנו רואים 85 מילימטר, 9.7 גרם, פלוטינג, עושים משולשות מספר 6. בואו נראה קטנית. איזשהו צבע, להתמקד פה. צבע שלו זה מאט בי בי צ'ארט טייגר, סוג של פייר טייגר. נוציא אותו שנראה. מי שכבר שכח, היום פייר טייגר כבר לא נראה הרבה בשוק, צבע שלפני 14 שנה היה אחד מהחזקים, אני מאמין שהוא לא החמיץ עם הזמן, יהיה זמן לתת לו צ'אנס מחדש.
חבר שקנה אותם, עושים עוד חדות, ניסה אותם, עפים יפה מאוד, והוא אומר הפעולת ה-Walk the Dog שלהם יחסית מאוד קלה לביצוע. אגב, כחול, קצת צהוב, מלומר, קצת כתום, למטה, צביעה מאוד יפה, איכותית. רואים את הצורה של הפה שלו, שכנראה זה עושה את הפעולת ה-Walk the Dog מאוד קל. יש לו רעשן, ראש חלש, לפעמים זה טוב. לפעמים לאו רק לא אוהב רעש חזק מדי. בואו נראה. זה פה סרטון שמצאתי ברשת עם הדמוי הזה. חבר'ה, אם אני לא טועה, זה בחור מיוון, פרזנטורים של הדואו. כמו שאתם רואים, לא בערך לברקים, אלא ה-European Seabass, לברקים שלנו יש בים. וסרטון מלא, מי שרוצה 13 דקות, שהחבר'ה מג'רג'רים לברקים ועוד כל מיני דברים שם באזור. נראה מעניין. זה סרטון קטן שמצאתי, מהיר, רק שתראו את הפעולה של הדמוי. Walk the Dog סטנדרטי, טיפה קופץ למעלה שהוא מסיים את התנועה, זה גם יכול להיות פלוס. נראה מעניין, בייחוד בצבע הזה. האמת, גם אני הזנחתי את הצבע הזה, ננסה אותו בעונה, נראה מה הוא ייתן. זהו, עד כאן הפעם. קצת דמויים חדשים, קצת צעצועים. נתראה בפעם הבאה, חבר'ה.